כשהנאצים נכנסו לאנטוורפן, סבא שלי גויס לצבא הבלגי, שכפי שאתם יודעים התפרק אחרי כמה שבועות, אבל כשהוא חזר לאנטוורפן, סבתא שלי כבר לא הייתה, היא לקחה את אמא שלי, תינוקת בת שנה, והם ברחו, זאת אומרת, ממש בצעדות ארוכות, ברעב, בגשם, בקור, דרך צרפת הכבושה, ספרד ופורטוגל, והסיבה שהם יכלו לעשות את זה, כי במקרה סבא וסבתא שלי בירח הדבש רצו לבוא לישראל, בפלסטינה. אבל אחרי זה הם היו, אבל לירח הדבש לא הסתדר, משהו לא הלך, והם נסעו לפורטוגל, אז היה להם ויזות בדרכונים לפורטוגל, אז הם הצליחו לקבל ויזה. בסופו של דבר גם סבא שלי, בדרך לא דרך, אני לא יודעת אם מישהו קרא את הספר שלי, 100 חורפים, שתכף נדבר עליו יותר, שם אני מתארת את נתיב הבריחה הזה, והם התאחדו